פורדו, ממש טובה. אני ברווז מסתכלת. ברווז צהוב. ברווז צהוב מסתכלת. עליך. מסתכל עליי. מסתכל עליי. תמשיך. סוס כחול. מה אתה רואה? נצפרדע ירוקה מסתכלת. עלייך. צפרדע ירוקה. מה אתה רואה? מה את רואה? מה אתה רואה? אני רואה חתול סגול מסתכלת עלייך. הנה הטלפון שלך. חתול סגול. חתול סגול. מה אתה רואה? אני רואה כלב לבן. כלב לבן מסתכלת עלייך. כלב לבן. האו. אני רואה האו. מסתכלת. כלב לבן. האו. האו. כבשה שחורה. כבשה שחורה. מה אתה רואה? מה את רואה? אני רואה דג כתומה מסתכלת. דג זהב. מה אתה רואה? מה אתה רואה? אני רואה מורה ירוקה מסתכלת עלייך. מורה, התורה. עלייך. ידי. מה אתם רואים? אנחנו רואים brown bear, yellow bird, red bird, yellow duck, and blue earth, and the green frog, the purple cat, white dog, a black sheep, and fish and fishes. And us, the end. bye.